ואנחנו מקבלים פה בברכה, בתוך אולפן ערוץ טוב, בשידור ישיר, את רונן כהן, אלוף משנה במילואים, בכיר באמ"ן לשעבר. מה שלומך? תודה, צהריים טובים. אני איש שעבר אי אלו שינויים בחייו. אני בא מבני ברק, ומאז אני עובר הרבה שינויים. כל כמה שנים אני מוצא את עצמי נע וזע. וכיום בחברה הישראלית צריך לומר, יש שינוי גדול, חילופי האליטות. מדברים על זה, מרבים לדבר על זה, ואנחנו בערוץ מנסים בכל כוחנו לתרום את חלקנו לבירור. לצורך זה גם הקמנו את מועדון החברים שלנו, היחידה. הייעוד של מועדון החברים הוא להיות בדיוק בתוך הצומת הזה. שם נלבן דברים, ואתם מוזמנים להצטרף אלינו, ותהיו חברים במועדון, ותהיו חלק מהבירור של הרעיונות, של התכנים, של הדברים שצריכים לכוון את החברה הישראלית בעשורים הבאים. הצטרפו אלינו. תגיד, האם יש כל מיני אנשים שמשתמשים במונח בגידה? הוא שייך באירוע? הוא שייך באירוע במובן מאוד מסוים, שאני הדגשתי אותו, וגם לצערי הרב עשו שימוש לא טוב בדברים שאני אמרתי. אני לא חושב ולא רוצה אפילו לדמיין שהייתה בגידה במובן הזה שלא משנה אם זה קצין בדרגה כזו או אחרת, או אפילו זוטר, יבגוד במערכת במובן שהוא בכוונת מכוון, מעלים עין, סוגר מערכות, לא מעביר מודיעין ועוד ועוד ועוד. אבל מה כן, וזה אמרתי לאחר התוכנית של אילנה דיין, שהשתתפתי שם בתוכנית, שאני מעריך, כן, הייתה הערכה שלי, שאנשי 8200 במילואים הולכים בכוונת מכוון לערוצים מסוימים מאוד, ופותחים מידע מאוד מסווג. והם לא עושים את זה בערוץ 14 או אצל איילה חסון בערוץ 11. הם הולכים לערוצים שאחרי זה עושים בזה שימוש כנגד הממשלה וכנגד כל מיני, כלומר, הפכו להיות פוליטיקאים. ובזה אני רואה בגידה. אתה איש מודיעין של 8200 או אפילו חטיבת המחקר. למה אתה הולך ומוציא חומר כל כך מסווג על מנת להראות את מערומי הממשלה כביכול אצל ערוצים מאוד מסוימים? ולזה אני קראתי בגידה. זאת אומרת, חשיפת חומר מסווג, שגם עלול לשרוף מקורות בסופו של דבר. כן, תסתכל, אילנה דיין העלתה בתוכנית של החשיפה מהימים של ההדממה, של חומר רב מאוד, ששכב במערכות הכי רגישות של 8200, ולא נפרק. כי זה היה מודמם. כי הם היו בהדממה. וכשהם פתחו חלק מהמערכות, כי יש שם כל מיני מערכות, אבל כשהם הגיעו סוף סוף בשבת לקראת 11-12 והתחילו לפרוק, זה כמו שתדמיין שאתה פותח ארון ונופלים עליך כל הספרים במכה אחת. כלומר, זה היה בימים האלה של ההדממה, ולא השאירו את הכוננות הראויה וגם את ההיבט של איך אתה פורק את החומר. ואני חושב שלהוציא פרט כזה, שהוא לא יכול לצאת ממקום אחר. זה לא, בלשון המעטה, לא כל אחד ברחוב מכיר את הסוגיה הרגישה הזאת של 8200. ואני גם לא רואה את הסדירים עושים את זה. ואנשי מילואים באים והולכים ומרגישים יותר חופשי ללכת לתקשורת. אז אמרתי, אני מעריך שזהו הם או אותם גורמים שמקבלים את זה בחטיבת המחקר. וכשאתה הולך באופן מגמתי לערוץ מסוים, אני השתמשתי במילה בגידה במובן הזה בלבד. של מעין חשיפת כשלים. בכוונת מכוון לערוץ מאוד מסוים. זאת אומרת, זה לא שהמים שעמד שם ובכוונה עשה אני לא רוצה אפילו לדמיין את זה, ואני יודע שזו תפיסה מאוד רווחת היום, וככל שעובר הזמן אנשים אומרים, לא יכול להיות שמודיעין כמו שלנו וככה ולא הגיעו ונתנו פקודות לכל מיני כוחות לא להגיע או לא יודע מה. אני לא רוצה לחשוב, עכשיו יכול להיות בגלל שגדלתי במערכת, ואני כבר בעצם זה כל חיי, עיקר חיי. אני לא רוצה לדמיין שאנחנו בכלל בצבא הגנה לישראל ובכלל בחברה הישראלית נמצאים במקום הזה. אוי ואבוי לנו אם אנחנו שם. יש אבל איזשהו פגם במערכת שבזמנו אחרי מלחמת יום כיפור, אני אגב נכנסתי לקבע במלחמת יום כיפור, התגייסתי ב-1970. ואז הבינו שהיה מידע במערכת. היה מידע. גם אצלנו, שמע, 8200 כיחידה הייתה בכוננות, ספיגה. כבר ביום חמישי, יותר משתי יממות לפני שהמלחמה פרצה. חיילים בבסיסים שלנו בסיני כבר הלכו עם קסדות על הראש, למרות הטרטורים, אתה זוכר? למה?
כי מפקד היחידה, יואל בן פורת, כבר הבין שהולך להיות מלחמה על פי המידע שהיה ב-8200, והורה לכל החיילים שהיו בקרבת הגבול המצרי, כן, עד 20-30 קילומטר מהתעלה, ללכת עם קסדות. שמה אתם חוטפים על הראש? וזה לא רק זכותו, חובתו להכניס את היחידה לקולנות. זה היה כבר ביום חמישי. אני עצמי הייתי תורן לילה בין חמישי לשישי, במלחמה. ובמהלך הלילה ראינו את החומר, קראנו אז למפקד הענף שלי במפקדה, וראינו לו. הוא מסתובב אחורה, מוריד מהמדף את ספר המלחמה, שם על השלוחה, הוא אומר, מתחיל לעבוד לפי ספר המלחמה. גודל משמרות, אוכל, הסעות, כל מה שקשור לניהול של איך הענף מתנהל במלחמה. וכשיצאתי בבוקר, ביום שישי, קצת לנוח, כבר היינו במוד של מלחמה. זה יום שישי בבוקר, משהו כמו 30 שעות לפני פרוץ המלחמה. זאת אומרת, ב-8200 ידעו על מלחמה. אולי לא ידעו בדיוק באיזה רגע היא תפרוץ, אבל זה שמלחמה בפתח, זה היה ברור לכולה, מלמעלה למטה. זה שזה נתקע בימן מחקר, זה היה ברור אצל אליזירה ודברים ידועים. בעקבות המלחמה, היה כלל, המציאו כלל, שכל חייל, לא משנה מה דרגתו, שהתגלגל לידיו מידע, שלהערכתו לא מקבל את הטיפול הנכון בעניין של ההפצה, זכאי לקחת את המידע הזה עד למעלה, עד ראש הממשלה, או עד שר הביטחון, או עד הרמטכ"ל, ושערה משערות ראשו לא טיפול. עוקף את כל המערכות כדי להביא את הידיעה הדחופה למי שצריך לקבל החלטות. זה היה הכלל. וכולם ידעו שאם יהיה אירוע כזה, אני, ולא משנה מה דרגתי, יכול לעשות מה שאני חושב שצריך לעשות כדי להביא את המידע. עד לכך. אני עשיתי בזה שימוש. בשנת 1977, לקראת סוף השנה, הגיעה ידיעה, הייתי בתורן לילה, הגיעה ידיעה חשובה מאוד, שלהערכתי הייתה גם דחופה. כי לא כל דבר חשוב הוא דחוף. אבל אני חשבתי שהיא גם דחופה. ואמרתי לתורן הלילה שהיה ממונה עליי, בוא נתרגם את זה מהר מאוד, נפיץ את זה למערכת. הוא אומר, לא, בוא נחכה לבוקר, זה נורא חשוב, אבל זה לא דחוף. אני לעצמי לקחתי את הידיעה. נסעתי לבית של עזר ויצמן. אז הוא היה שר, נדמה לי שר החוץ. לצהלה. דפקתי לו בדלת, הבן אדם מגיע עם פיג'מה. שאלתי, מה אתה עושה פה? אמרתי, שמע, יש לי בכלל ידיעה לא נורמלית. בוא תיכנס, ישבנו, מי אתה מה אתה, ואמרתי לו מה הידיעה, בגדול, תרגמתי לו את זה לעברית. בן אדם הרים טלפון לבגין, העביר לו את הידיעה, ראש הממשלה, העביר לו את הידיעה בפרפרזה כזאת, כדי בכל זאת לא להעביר אותה כפי שהיא, ואמר תודה רבה, זה בטיפול. למחרת, מפקד 8200 קורא לי, ראש אמ"ן קורא לי, לא בשביל לערער מה שעשיתי, אלא בגלל דברים, למה חשבתי שזה דחוף? עכשיו, שים לב, הם לא חלקו על זה שהלכתי, הם חלקו על זה שהערכתי שזה דחוף. אבל הם אמרו, אם חשבת שזה דחוף, טוב שהלכת. אתה מבין? הם חלקו על זה שזה דחוף. אבל הסכימו איתי שאם אני חושב שזה דחוף, אני חייב ללכת. ולמעלה, קידמו אותי, הייתי אז, לא יודע, סגן, סרן, קידמו אותי, הייתי אז סגן אלוף. וכולם זכרו את זה. ואף אחד לא שמר לי איזשהו פינה לא טובה בלב בגלל שרצתי בלילה. אדרבה. חלקו עליי שזה דחוף או לא דחוף. אבל זה שהסכימו איתי שבגלל שאני חשבתי שזה דחוף, אני חייב לרוץ עד איזה ויצמן הביתה. והסכימו אותי. זאת אומרת, המערכת הבינה שיש כשלים בדיווח, ולכן צריך את הכלל הזה. ואני שואל אותך, האם כרגע יש לתצפיתניות שם, או למאזינים שם, טלפון של ראש הממשלה, או של שר הביטחון, או של הרמטכ"ל, במידה והם חושבים שידיעה שהם מוציאים לא מקבלת את הטיפול הדחוף הנכון? האם מותר להם היום לעקוף את כל המערכת וללכת לאן שצריך כדי לשים לו את זה על השולחן, כדי שקבל את ההחלטות? אני לא בדקתי, ליבי אומר לי שאין דבר כזה. ואנחנו נמצאים היום כמעט שנה אחרי אירוע מקביל להפתעה של מלחמת יום כיפור של 73. ועד היום, אני בספק רב, האם לחייל מאזין או חיילת מאזינה
או תצפיתני, האם יש להם את היכולת לקחת את הידיעה ולרוץ למי שצריך כדי לשים לו את זה על השולחן? ואם זה לא קיים, אנחנו נמצאים בבעיה גדולה מאוד. כן, אתה צריך, קודם כל זה סיפור מדהים. כן, ואני לא מתבייש. גם מהצד שלך, אומץ הלב והנחישות, וגם מהצד של המערכת שקיבלה את זה כמו שאתה מתאר. אנחנו לא נמצאים שם היום, אנחנו רחוקים מלמצוא שם היום, ולא צריך ללכת רחוק לחייל בודד. אני מסתכל על המטה הכללי של היום, ואני בטוח ויודע גם, שיש יותר מאחד שלא חושבים שהדרך שבה מתנהל הרמטכ"ל, מבחינה של פעולה צבאית בדרום ובצפון היא נכונה. בלשון המעטה אני אומר את זה. אבל אתה לא שומע את הקול שלהם. והם יכולים כאלופים לדבר לפחות אם הרמטכ"ל לא מקשיב להם עם דרג אחד מעל. זה השר. אתה לא תשמע את זה. אנשים נדבקים לכיסא ונדבקים למעמד ולקידום ולדרגה. והנגדת... לא לעשות גלים, אתה יודע... כן, הנגדת היא סמל לעניין הזה. כלומר, היא הציפה בכל יכולתה את מה שזה בכלל מסמך מעובד, כלומר הוא בנוי על לא מעט חומר, ולא רק שהוא מסמך מעובד, הוא מסמך ישן, שלקראת החודשיים שלושה שלפני המלחמה הוא עוד עודכן, זה אומר שנכנס עוד חומר, ועדיין זה לא הגיע לאיפה שזה הגיע, הרמטכ"ל לא ראה אותו, קל וחומר לא ראה אותו ראש ממשלה ושר ביטחון. כלומר, אנחנו לא נמצאים, אגב, אני חושב שיש פה תרבות מאוד מסוכנת של צביעות. כלומר, ככל שאני רואה רמטכ"לים שמדברים במה שנקרא, אצלנו הכל פתוח, כל אחד יכול לדבר איך שהוא רוצה, כשאני הייתי רמטכ"ל אפשרתי, ככה אני מבין שיש יותר אלימות, ממש ככה, אלימות וברוטליות בזה שתעיז לומר מילה לא במקום, או תנסה לעקוף ואתה תמצא את עצמך בחוץ, ורוב הקצינים האלה מוצאים את עצמם בחוץ, או נגדים או דרגות אחרות. כלומר, הצבא לא נמצא בכלל בחשיבה הזו, ואני אגיד לך עוד משהו, כי הזכרת את מפקד היחידה שהיה שלך בעבר. יואל בן פורת. את יואל. אפילו שני דברים. אחד, ועדת החקירה, ועדת אגרנט, הרי בסוף דדו בא ואמר, אני ביקשתי גיוס מילואים, דיין לא אישר לי. אז בסדר, לא חקרו את הדרג המדיני, חקרו רק את הדרג הצבאי. והמסקנות ברורות, ואף אחד עוד לא יודע לחבר בין התקף לב בגיל כל כך צעיר של דדו לבין מה שקרה. אבל אני ראיתי את יואל בן פורת בהרצאות, לא אחת ולא שניים, כצוער וכקצין מתקדם, והיה ניכר כאילו שהרגע הוא יצא מהמלחמה. ואני מדבר על אמצע שנות ה-80, שכבר יותר מעשור עבר, וראית עליו את כובד האחריות ואת הקושי שלו להקל את את התסכול שלו עזב אותו. אז אמרו משוגע ולא יציב בנפשו וכל מיני סיפורים, אבל הבן אדם מקצוען, סופר מקצוען, בידע. וכשאני מסתכל לעומת זו, על אותו טקס פרידה, שעשו בבה"ד 15, שעשו עבור חליבה בסיומו, ואת הצלילים ואת המנגינות ששמעתי, איך הרמטכ"ל מדבר אליו ואיך הוא עונה לרמטכ"ל, זה לא שם, זה לא שם לגמרי, אין שם את הצניעות, אין שם את הענווה, וגם יש שם מילה שאומרת אחריות, אבל נבובה. כאילו אתה אומר אחריות, זה בערך על אותו משקל שאתה אומר, אני מזמין את כולם לדבר, והכל פתיחות. אם היה לו אחריות, צריך להתפטר ב-8 באוקטובר צריך להתפטר. נכון, וגם אם לצורך העניין נגיד ששר הביטחון לא אישר, כי רצה להתחיל את המלחמה עם אותם אנשים, עדיין יש פה אירוע שבעצם אתה מתנהג שלא כראוי, הרי במקביל באותו זמן משפחה קברה את הבן שלה, חלל צה"ל. איך זה בכלל? הבן אדם אמור כנראה לצאת לפנסיה תקציבית, שכל חודש עשרות אלפי שקלים יזרמו לו לחשבון בנק שלו. על מה? על מה בדיוק? נכון, הוא היה קודם לכן מפקד דגול. הבן אדם פישל בצורה נוראה ואיומה, אלה קוברים את הבנים, אלה הולכים עם רגליים קטועות והכל, והבן אדם טעיתי והולך לפנסיה תקציבית, הכל טוב. תראה, זה יותר חמור מזה, תסתכל על הרמטכ"ל. למה הבן אדם לא עומד למשמעת? עכשיו בוא נגיד לך משהו. תראה, יש נוהג במטכ"ל, נוהג מגונה, שתפקידים מקצועיים פתאום מטילים על אנשים שאין להם שום ידע למקצוע. אף אחד לא יעז לשים מפקד חיל אוויר, אדם שלא טייס. לא יקחו איש מצנחנים. אף אחד לא יעז לשים מפקד בחיל הים,
מישהו שלא גדל, כן, עשה קורס חובלים וגדל בחיל הים. אף אחד לא יעז לשים מפקד חיל רפואה, אדם שהוא לא רופא. אוקיי? זה ברור. אף אחד לא יעז לשים מפקד חיל קשר, בזמן מה שהיה, יש דברים אחרים. אדם שאין לו קשר לתקשורת. אוקיי? אבל כשזה מגיע לחיל המודיעין, לוקחים מפקדים מאוד מאוד דגולים, שאין להם שום מושג במודיעין. מושג במודיעין זה משהו אחר. אתה יודע מה זה להיות איש מודיעין? איש מודיעין זה לקחת תמיד אינפורמציה חלקית, כי אף פעם אין את כל האינפורמציה, ולנסות לבנות ממנה תמונה כזאת שתיתן איזושהי תמונה ברורה, שזה תמיד קשה. אתה צריך הרבה מאוד סבלנות, אתה צריך הרבה מאוד ידע, אתה צריך מאוד ניסיון, להכיר את התרבות של האויב, להכיר את ההיסטוריה של האויב. פה, עד שאתה מקבל איש מודיעין שהתפוקות שלו רציניות, לוקחות שנים של עבודה. הוא צריך להיות עמוק בקבע, בשביל שאתה יכול לסמוך על דברים שהוא מפיק. לוקחים אדם שמה? היה בצנחנים והיה בסיירת מטכ"ל. סיירת מטכ"ל יש לה קשרי מודיעין, אבל לפקד על סיירת מטכ"ל אין לזה שום תפקיד מודיעיני. אתה עושה כל מיני דברים בשטח, אבל זה לא תפקיד של חקר מודיעין. והופכים אותו להמעריך הלאומי. על בסיס מה? עכשיו שים לב, דוגמה למה קרה הפשלה. 300 סימים, ככה דיברו, 300 כרטיסי סים ישראלים הוכנסו לטלפונים בעזה לקראת הפלישה שלהם לתוך הארץ. 300 זאת אומרת ש300 מכוניות יכולות להתחיל להסתובב עם ווייז כמכוניות ישראליות. על כל מכונית 6, 7, 8 לוחמים, תכפיל 300 ב-8, 2,400. זה המספר שלנו. זאת אומרת שכל מי שיש לו איזושהי תפיסה מודיעינית, 300 סימים הללו היו מקפיצים אותו לא רק מהמיטה, החוצה מהעול שלו. חבר'ה, זה מלחמה כאן על הגדרות. עוד חצי שעה, שעה או שעתיים. כי עכשיו הם משמישים את המכשירים, ולמכשירים יש גבול על הסוללות, כמה שאתה יכול להשתמש בהם. זאת אומרת, יש פה גבול לסוללה של הזמן של הפלישה, יהיה גבול הסוללה של הטלפון. כי אם לא יהיה האזנה, אז אתה לא יהיה לך כלום. זאת אומרת שאתה פה מקבל את ידיעת הזהב עם 300, והבן אדם ממשיך לישון. זה המחיר ששילמנו על מינוי של אדם שלא מבין מבחינה מודיעינית מה המשמעות של 300 כרטיסי סים חדשים והולך לישון. ועדיין, למעשה אנחנו מדברים על כל המערכת. ואחריו ממנים את שלומי בינדר, אדם מוערך בצורה מדהימה ביופייה, כמפקד, כלוחם, הכל טוב. מה הפך אותו לאיש מודיעין? זה מקצוע, כמו חיל אוויר, כמו חיל הים, כמו חיל רפואה. זה מקצוע לא פחות. מה לעזאזל הפך אותו לאיש מודיעין? חפיפה שהוא עשה בת יומיים עם חליבה? או חודש? גם שנה לא מספיק. אתה צריך לעבוד, להכניס את הידיים לתוך המטריה המודיעינית, לחיות אותה, לנשום אותה, כדי להפוך להיות לאיש מודיעין. והדעת משתוללת. איך זה שלא הסיקו את המסקנה הכי חשובה מהפשלה של ה-7 באוקטובר? לשים בראש אמ"ן איש מודיעין, ולא מפקד מוערך ככל שיהיה. ותראו, היו ראשי אגף מודיעין מאחריי. פרקש, אהרון זאבי, פרקש. הוא גדל ב-8200. התחיל את חייו כאיש חיל אוויר, אבל מהר מאוד הפך לאיש מודיעין. מעולה, עבדתי איתו כתף אל כתף. איש שחושב מחוץ לקופסה, איש מדהים, כאיש מודיעין. ויהושע שגיא, שגם הוא הרקע שלו היה רקע מודיעיני. ואולי היה עוד אחד. בודדים. רוב ראשי אמ"ן היו מפקדים דגולים של אוגדות, מפקדי פיקודים, לא היו אנשי מודיעין. אז מה מצפים? שאדם שעומד בראש המערכת המודיעינית המקצועית, כשהוא לא מקצוען, איך המערכת תתפקד? ולכן, זה לדעתי מסקנה שאמורים היו להעסיק ולא העסיקו עד עכשיו לדעתי, וזה עומד מאחורי המינוי של שלומי בינדר, שזה לדעתי עוד חטא של הרמטכ"ל, שלהנציח את הבינוניות במטכ"ל, שאנחנו רואים אותה במלחמה. מה אתה אומר על העניין הזה? אני אומר שני דברים בעניין הזה של ראשי אמ"ן.
קודם כל שלא תטעה, המחלה הזאת היא נגועה גם בחיל האוויר וגם בחיל הים. זה נכון שמפקד החיל לעולם יהיה טייס, אבל כשאני הגעתי לעשות תפקיד של 2 שם, הייתי כבר סגן אלוף תפקיד שני, גיליתי שכל המפקדים הקצינים המקצועיים הבכירים במה שנקרא בכנרית של חיל האוויר, הם טייסים או נווטים או טייסי מזכר, ושאלתי למה איש של משאבי אנוש או לוגיסטיקה או מודיעין צריך להיות טייס? אז אמרו ככה זה אצלנו, בתפקידי מטה הם באים מהטייסת, הם הולכים. ראש לק מודיעין אוויר, כשאני הייתי בשנתיים האלה, היה ידלין, טייס. והוא היה ראש אמ"ן. כן, אותו דבר, גם בחיל הים. אמ"ן? אותו ראש המודיעין הימי, הוא תמיד אחד שהיה במסלול הלחימה, חובל. והמחלה הזאת היא נגועה אצל כולם. וזה חמור מאוד, ואני מסכים איתך שהסיפור הזה לא יכול להיות איזה צ'ופר, איזה סוכריה בדרך לרמטכ"לות. אתה עובר ואתה מסמן שהיית ראש אמ"ן. זה ככה נתפס. ואין לזה שום קשר למקצועיות. גם אני עבדתי עם פרקש, שהוא היה מפקדי, ואין ספק שיש פה את הקיצור לוחות זמנים של למידה של החיל והכל. אגב, הם גם עושים אחר כך שינויים מבניים שהם הרסניים. ידלין בעיניי עשה שינויים מבניים בתוך החיל, כשהוא העתיק את זה מחיל האוויר, וזה גרם עד היום להרס שקשה לתקן אותו בלי להיכנס לפרטים. אבל אני טוען משהו שדרך אגב טענתי אותו כשהייתי בחטיבת המחקר, זאת אומרת שלא יחשדו שכשאני הייתי בצד הזה, אז כן רציתי מה שנקרא את החמה אצלי. אני טוען בתוקף כבר לאורך שנים, לא יכול להיות מחקר מדיני בתוך צבא. לא חשוב כמה יהיו אנשים מוכשרים, כמה הם יהיו חכמים, כמה הם ישבו בקריה ויקראו ערימות של חומר בחטיבת המחקר, ולא יכול להיות שראש אמ"ן יהיה לו טייטל המעריך הלאומי. הרי מה הבנתו במעצמות? בארצות הברית, ברוסיה, באיראן? מה הבנתו במדינות באזור הערבי, במצרים, בערב הסעודית? מה הבנתו? אגב, שאני אומר מה הבנתו, זה לא רק הוא. אני שם את כל חטיבת המחקר. את כל חטיבת המחקר. והעניין הזה שנתנו לצבא, כי ככה זה השתרש כשהקימו את צה"ל ובנו את אמ"ן, אנחנו לא שינינו הרבה מאז קום המדינה, השאירו לו את המחקר המדיני. וזה רעה חולה פעמיים. פעם אחת זה רעה חולה כי אין להם את הכלים. אבל זה יותר מזה, זה רעה חולה כי המחקר המדיני מקרין ישירות על המחקר הצבאי. ואם אתה היית כאיש צבא ממוקד כל הזמן במחקר הצבאי, הסיכוי שהיית טועה בהמון דברים שנפלנו בהם, הוא לא כזה, כי היית ממוקד בזה. אגב, גם השפה שלך, כראש אמ"ן, כראש חטיבת מחקר, שהיית הולך לרמטכ"ל, לשר הביטחון, היית מדבר שפה מקצועית צבאית. מה עשו? נתנו להם את המחקר המדיני, ואז הם מתחילים להתבלבל רגע, כוונות, ומה זה, ומה סינואר, ומה פה, ומה... רגע, מי שמך? איפה הייתי שם אותו? איפה צריך להיות? הייתי שם אותו כגוף בלתי תלוי, לא לממשלה, לא לצבא, לא לשום מקום. לא אחד שמחר בבוקר אומר לעצמו, אני אקבל פה את הקידום, או את המעמד, או זה, ואני ראש הגוף הזה, או סגן כגוף אזרחי? כגוף אזרחי, ומי צריך להיות בו? שילוב של כולם. זה בסדר שיהיו שם גם אנשים מהצבא, מהאמ"ן או מהמוסד, צריכים להיות בו אנשי אקדמיה שיש להם מקצועיות ושפה ורקע, צריכים להיות גם כאלה אולי שהיו במדינות האלה, שגריר ישראל בארצות הברית, ממש לאסוף גוף שהוא בלתי תלוי. הוא לא כפוף למשרד ראש הממשלה ולא לצבא, והוא אחראי על המחקר המדיני, ואין יותר מחקר מדיני בצבא, זה רעה חולה. באמת, זה פוגע ערכית וזה פוגע מקצועית. ואתה מסתכל על בינדר, כמו שאתה אמרת, מעבר לעובדה שזה... כל מה שאמרת, אני מוסיף על זה שמן הראוי שראש אמ"ן יהיה תפקיד שני. לכל הפחות אלוף תפקיד שני. פעם הקפידו על זה. שאתה לא תבוא לפני שאתה לפחות חווית איזה... תפקיד משמעותי כאלוף, בין אם זה במטה הכללי, או להיות אלוף פיקוד במרחב. לא חשוב, צפון, דרום, מרכז. לוקחים תת-אלוף, שוט צעיר, מכניסים אותו, ותראה, תוך יומיים הוא נפל אחד האירועים הקשים ביותר והמורכבים, של התקיפה של חיזבאללה, ומה קורה עם איראן, ומה קורה עם המעצמות, ומה הוא יודע לתת? הוא לא יודע לתת כלום. ואז אומרים, לא, אבל חטיבת המחקר, זה אנשים שחוקרים מדיני, לא... אז למה צריך אותו? אתם בסך הכל גדלתם בחטיבת המחקר, רובכם גם לא יצאתם משם, במיוחד לא החוקרים המדיניים, כי זה לא כאלה שעשו תפקידי שדה, כמוני שזה, אז הם לא ראו אף פעם איך נראה צבא, או איך נראה זה, והם דרך הזווית הזו של המחשב מקבלים ידיעות וזה, והם הופכים להיות מומחים למחקר המדיני, ומחר הם מסבירים שהמדיניות הרוסית בהקשר האיראני זה ככה וככה. עכשיו תשמע, על פיהם יישק דבר.
כשיש הערכת מצב חצי שנתית ושנתית, והולך המעריך הלאומי, שהוא ראש אמ"ן, כשהוא בעצם לועס את מה שנתנו לו שם, חטיבת המחקר, תקציבים, בניין כוח, הפעלת כוח, הכל נגזר ברמת מדינה, זה תקציב מדינה. לכן יצרו תפקיד עוזר ראש אמ"ן להערכה. מי זה עוזר ראש אמ"ן? האדם שכותב לו מה להגיד, והוא אומר את מה שגדל גם בציר המדיני בחטיבת המחקר, ברוב הפעמים. עכשיו תראה, הרבה עברו למל"ל, אני ככה ראיתי, יש שם לא מעט כאלה שאני מכיר אותם מחטיבת המחקר, אבל קודם כל זה כפוף לראש הממשלה. ודבר שני, מי סופר אותם? האם ראש שב"כ, ראש מוסד, רמטכ"ל, בכלל מקשיב למל"ל? זה אפילו לא nice to have. זה משהו כזה שבנו אותו. רונן יקירי, יש לנו פה הרבה מאוד מה לייעץ למערכת, לבנות אותה מחדש. שנינו נתקן את העולם. תודה רבה לך שהגעת אלינו לאולפני ערוץ טוב. תודה רבה לכם, מאזינות ומאזינים יקרים, מהערוץ הטוב. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. אנחנו מתמודדים היום עם הרבה מאוד פייק, והרפואה תבוא מהערוצים העצמאיים. רק הם יגידו את האמת, לכן אני מתראיינת בערוץ טוב. ערוצים אחרים טוענים שאנחנו הזויים, קונספירטורים. חבר'ה, קראתם את כתב האישום, חשפתי לכם את כתב האישום. תמשיכו לחשוף את הדברים האמיתיים, בלי צנזורה. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אם אזרחי מדינת ישראל, הפטריוטים שאוהבים את המדינה, ייתנו לנבחרי הציבור שלהם את התחושה שערוץ טוב, ערוץ 14 וגלי ישראל הם כלי הביטוי האמיתי שלהם, בסופו של דבר גם חברי הכנסת יבינו שזהו הנתיב שבאמצעותו הם אמורים לפנות אל הציבור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. אז האזרחים צריכים להקשיב לערוץ טוב ולערוצים שפויים שלא לוקחים חלק במיצג הנוראי הזה של תעמולה תבוסנית בזמן מלחמה. דווקא זה שכל כך תוקפים את הערוץ הזה, זה סימן טוב, סימן שהוא מתחיל להיות משמעותי. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב.